הריקוד, 3 וחלק ראשון פשוט, החלק הראשון פשוט, צ'ה-צ'ה. לאחור, נקודה, צבעות, שמאל, ופעמיים חוזר, פשוט. אחת לפנים, אחת לאחור, צ'ה-צ'ה. צ'ה-צ'ה לאחור, ימין עם נקודה. חצי, ראשית ידיים, חצי סיבוב תימנית, חצי סיבוב תימנית, פנימה, חיבוק, משקל, חלק שני ריבוע, קפיצה, 2, דרוך, שמאל ימין, שמאל להישאר, שמאל סיכול תימנית, לימינה, פעמיים, קפיצה, סיכול ודרוך, שמאל ימין, שמאל להישאר, שמאל סיכול תימנית, חלק אחרון, צ'ה-צ'ה-צ'ה, צ'ה-צ'ה-צ'ה, ימין וצ'ה-צ'ה-צ'ה, שמאל לאחור להישאר, וצ'ה-צ'ה לפנים, סיבוב, שמאלה, צ'ה-צ'ה-צ'ה, צ'ה-צ'ה-צ'ה, שמאל וצ'ה-צ'ה-צ'ה, ימין, 2, להמשיך, צ'ה-צ'ה-צ'ה, ימין, בהצלחה.